אחרי שצפינו בעצם בעדנה שמאפשרת לנו לראות כמעט את כל הזמרים והשירים שנמצאים, אנחנו עוברים למועדפים, שבמועדפים אנחנו בעצם נשים את כל מה שבחרנו בזמן שסיירנו בכל הרחבות ומסמנים לנו מה אנחנו נרצה לראות לאחר כך. כאן במקרה מסומנים שיקגו, עג'מי, פאודה, כל מכל, וגם הרחבה עצמה שרוצים להגיע אליה אפשר לעשות לה קיצור דרך. יש לנו כאן את זרבור אימפריה, מאסטר שף, וזה הכל בלחיצת כפתור אחת. אם אנחנו נדגים, אם נרצה ללכת לאקס פקטור פרק 12, אנחנו פשוט לחיצה אחת על הכפתור והוא אמור בעצם לעלות לנו בזמן שהוא לא מחבר מה שהיה לפני כן. והנה הגענו לאקס פקטור פרק 12, זה מיד רץ, באיכות מצוינת, אין שום בעיות. אני עובר לסרטון הבא.